קחי. הנה, יש שם הרבה ענפים של העץ אורן. של האורן, מחטים. יופי. הנה, יש לכם עוד הרבה. זה גם ללולי, לולי, נו, למה תזרקי? לולי, תזרקי. קצב יצלם. קצב יצלם. לולי, תני לי את המוצצי. לא רוצה? יופי, לזרוק. לזרוק ולהגיד, הופה! שר, מה מצאת? מה זה? זה עטיפה של קרמבו מגולגלת לכדור. אתה אוהב קרמבו? כן, תזרוק. יופי. גול. בול. אלה? מה את עושה? אלה, מה את עושה? כן, שר. כן. וואו. אני זורק ריפה. אתה זורק? אני רוצה הרבה, הנה הבאתי לכם הרבה. קפצתי. תנו לזרוק, 3, 4.